אני ביקשתי להגיע להסכמה על שתי הנצחות לפני יום העצמאות. חשבתי שיש חשיבות גדולה מאוד להנציח את פועלו של גנדי, של האלוף רחבעם זאבי, שתרם תרומה גדולה לביטחון ישראל. וחשבתי שיש חשיבות גדולה מאוד לעשות הנצחה לפורצי הדרך לירושלים, שתרמו בגופם את הפתיחה של בירתנו בקרבות נועזים רבי הוד. ואני שמח שהגענו להסכמה, וההסכמה הזאת היא טובה, היא מכבדת גם את גנדי ומכבדת גם את פורצי הדרך. ואני רוצה להודות לכם, אני רוצה להודות לך, פלמח ולמשפחת זאבי, ואני רוצה להודות לכם, פורצי הדרך, על המפגש המרגש שהיה לנו. אני רוצה להודות גם לחברת הכנסת ענת ברקו ולך יוסי דגן. אנחנו, אפשר להגיד, בדרך הנכונה. אנחנו פה בזכות הנופלים ואנחנו פה בזכות הלוחמים. זו אמת פשוטה. היא קובעת את מסלול חיינו והיא מבטיחה את עתידנו. זו המציאות שבה אנחנו נמצאים קרוב ל-100 שנים פה. אבל אם אנחנו חלילה נפרום את חוט הזיכרון והמורשת, אנחנו לא נוכל להבטיח את העתיד. לכן אנחנו עושים כאן דבר מאוד חשוב. אנחנו שוזרים את חוטי הזיכרון זה בזה, מתוך כבוד הדדי ומתוך הערכה עצומה לפעולתם ואמונה עצומה בעתידנו. הגענו לכאן לפי הזמנתך, אנחנו מאוד מודים על ההזמנה. נמצאים כאן חברי עמותת הפלמ"ח, הבכירים שבהם, ודור ההמשך של הפלמ"ח, גם הוא שהיה מאוד פעיל במאבק הזה שניהלנו בארבעת החודשים האחרונים. אני רוצה להודות לך, אדוני ראש הממשלה, ולצוות שלך, על הטיפול היעיל, התכליתי, שהביא לתוצאות שאנחנו ציפינו. ועל פי סיכום שנעשה על ידכם, שאמר במפורש, אתר החאן יוקדש להנצחת מובילי השיירות לירושלים, פורצי הדרך לירושלים, והמערכה לירושלים. אנחנו נראה את האתר הזה פעיל בעתיד, קבענו זמן. אנחנו ניהלנו מאבק, לפי דעתי, מאבק הגון עם מטרה מאוד ברורה. נמנענו מכל התקפה אישית, פעלנו בכיוון של רכישת דעת קהל אוהדת, אבל בעיקר פנינו לכאן כדי לקבל החלטות שהביאו לתוצאות. אני שמח מאוד על כך שנמצא הפתרון. יושב פה יפתח פלמ"ח, גם נושא את שם הפלמ"ח. גנדי היה לוחם פלמ"ח, ויחד השתתפנו בקרב, אפילו הייתי מפקד שלו. אבל היום אנחנו שכנים, היינו שכנים, בית על יד בית. גנדי לחם בפלמ"ח, לא היה לנו שום דבר נגד גנדי באופן אישי, פרט לעובדה שהוא לא לחם בחטיבת הראל, זה הכל. ואני שמח מאוד על כך שנמצא הפתרון הזה, שנתן תשובה, כפי שאמרת, פתר את שתי הבעיות. אני גם שמח לשמוע שהממשלה תדון ותשנה את החלטתה. זה הדבר היחידי שלא סוכם בפגישה שהייתה לפני שבוע ימים או 10 ימים, ואני שמח לשמוע עליה. אנחנו עכשיו נעמוד בפני הביצוע, וזו כבר בעיה שלנו אחר כך, והיא לא פשוטה. אני חוזר ואומר, אנחנו מודים לך באופן אישי, בשפה שלנו, בלי חוכמות. קיבלנו את מה שרצינו, אנחנו מרוצים מההחלטות, ואנחנו מקווים שתושג המטרה מצד אחד להנציח את המערכה הזו, מצד שני לתת תגובה ותשובה למשפחות השכולות על מאות החללים שנפלו, על הצורך להנחיל את המורשת, וזו אחת ההצלחות של המאבק הזה. יש פה הכרה בנושא שנקרא ההנצחה הזו חשובה מאוד לעם ישראל ולדורות הבאים. אני מודה בשם כל החבורה הזו, וגם בשם האוהדים הרבים,
ותבוא עליך, עליך ועל כל הצוות שלך הברכה. ראשית, אדוני ראש הממשלה, מעבר לתודה גדולה מאוד לך, הצוות הזה שלך שפעל ימים כלילות, היה שם מאמץ, מאמץ לא פשוט, הם היו צריכים לגשר על, על הרבה דברים ועשו את זה יפה עד כמעט אתמול בחצות הלילה. אני מנצל את ההזדמנות הזאת שאולי הדברים מגיעים לציבור גדול יותר ובעצם רוצה להגיד לכל מי שצופה בנו שאפשר וצריך ללמוד ממה שקורה כאן לכל צורת או תחומי החיים שלנו מפני שאנחנו התרגלנו ב-70, כמעט 70 שנה האלה שאנחנו יחד פה במולדת לריב כמעט ולהתווכח על כל דבר והנה משהו מאוד עקרוני שנפל בינינו, בין ותיקי הפלמ"ח ובין משפחת זאבי שמנציחה את המייסד שלה, את הסלע הענק הזה גנדי, כשאנחנו מקבלים בעצם החלטת ממשלה ועובדים על זה 5 שנים ללא לאות ולומדים בחודשים האחרונים שבעצם יש איזה שהם זכויות שהובטחו, זאת אומרת זכויות קיימות חזק מאוד אבל הם הובטחו כבר ולא ידענו ושהדבר הזה עולה לוותיקי הפלמ"ח ולוחמי הראל בדם ואני מיד נזכרתי, לא מיד אולי, אבל נזכרתי בחודשים האחרונים הבן של מי אני ואיך קוראים לי. הפלמ"ח הרטיט את אבא כל כך שהוא אפילו קרא לי פלמ"ח. ועליתי ביוזמה שלי ליואב הורוביץ שממנכ"ל את ראש הממשלה, את המשרד כאן, וביקשתי ממנו למצוא דרך שבה אנחנו לא נראה חלילה לעם שגם פלמחניקים או פלמחניקים והממציחים שלהם יודעים להתכתש כאילו זה זה ואז למדתי שבכלל ראש הממשלה כבר באמת בדעה הזאת כך שזה היה נפלתי לדלת פתוחה וזה היה נפלא ומאותו רגע כל ההתנהלות הייתה קלה מאוד הזכרתי כרגע למה כי יש פה צוות שהחליט לתפוס את זה בשתי ידיים ולתת כמו שצריך ללוחמי הראל את ההנצחה שהם כה ראויים לה ולמצוא תחליף הגון ומכובד למי שחקקנו על קברו ולא סתם אלוף נעוריה של המולדת. תודה רבה, תודה ראש הממשלה. תודה רבה. ההיגיון גזר לשם. הפחד סך נחתם דינינו. חשבון המלחמות הסב ירק בבוז אל מול פנינו. פלדה אנגלית ואש ערבים צווחו אתכם נחרי הברך. ולנו רק מניין רובים. אבל עברנו את הדרך. מגבול מזרח שטפה עמון, מגבול דרום עלתה מצרים. צפון וים בכל עמון סגרו את מעגל הציד. בסד ניתנו רגלינו אל, עלי גחון זחלנו הרע, ועל גבינו אך נופל. אבל עברנו את הדרך. עורה ועית על גבהים, והאור ההוא לידת ממלכת. את הגדודים העבריים טורפו ולא עמדו מלכת. כבתום עמל חריש עמוק, נחים הם זחתל ופרח. לא ישיגם כל שיר ושחוק, שכן עברו הם את הדרך. הוא מסיים ואומר, לך העם, הקם וחי נתנו הם לא הללו החשב. לך העם נתנו הם שאל את 40 הקילומטר, את 40 הפרסאות העקובות בדם ופרך, האפורות ומסולאות,
ומעטה פתוחה הדרך. זה באמת שהיא כזאת.